מלטפת חן על החזה. ציפור מצפצפת ורוח נוטפת בסוף פר הזמר הזה. Rakefet. Rakefet. What does it mean? Sacrament. What is it about? The sacrament, the flower. The sacrament growing under the rocks. But it's very, very pretty poem. כבר סידרנו הרכבת, בואו ילדים לשבת. רגע, התחלתי לו טוב. כבר סידרנו הרכבת, כבר סידרנו הרכבת, בואו ילדים לשבת. הקטר כבר מצפצף, לא ייסע ולא ישב. זה מה שאת רוצה לדעת. You said you wanted to know that song because that's for the רכבת, right? כבר סידרנו הרכבת because they arranged, they made, you make yourself a train, right? So it's אוקיי, אחד, שתיים ושלוש. כבר סידרנו הרכבת, בואו ילדים לשבת. הכתב המצפצף, לא ייסע מי לא ישב. הכתב המצפצף, לא ייסע מי לא ישב. That's a tricky song. אני חושבת שהוא קצת מזייף. You want to do it again? Okay, so עוד פעם, I'll leave this one now. רק אימא. רק אני יודע. לא, עכשיו אני יודע. אוקיי, עוד פעם. יותר לאט גם. אוקיי. אחד, שתיים, שלוש. כבר סידרנו הרכבת, בואו ילדים לשבת. הכתב המצפצף, לא ייסע מי לא ישב. הכתב המצפצף, לא ייסע מי לא ישב. טו טו!